יש שיגידו שהשיח על אי שוויון מגדרי הפך למאוס מעט, ושהעיסוק בו אפילו משמר את העמדה הנחותה של נשים בחברה המערבית. אז רציתי לשאול אתכן, מה לדעתכן חשיבותו של קיום פאנל כזה, בהתייחס למציאות החברתית מגדרית של ישראל 2015? אנחנו עצמנו כולנו הפכנו להיות להקה נודדת, אנחנו נופיע בחודש הקרוב בהרבה מאוד במות, וכנראה שיש חשיבות ויש צורך גם לפאנל שכזה, שבה הוא מדבר על נושאים שלרוב מודחקים ונשכחים. אני מקשיבה להערה שלך שהאם מאסנו, התמאסנו, וגם בתהליכי החקיקה בכנסת, בחוקים שעוסקים בנשים, אני חוקקתי 8 חוקים בשנה או 8 חודשים, שמעתי את זה לא אחת. אם זה היה חוק שמתמודד עם פערי השכר במדינת ישראל ודורש שקיפות של השכר בחברות ממשלתיות, וכשבאתי ורציתי גם לאכוף את החוק הזה על המגזר הפרטי, אז באו ואמרו לי, תשמעי, עוד חוק אחד בנושא עבודה, אנחנו לא מעסיקים נשים. אומרים לי את זה, המעסיקים הזהירים, המעסיקים הקטנים, לא משתלם לנו, לא נוח לנו, לא נכון לנו. סוג של ביקורת שצריך להקשיב לה, אבל אי אפשר שהיא תעצור, אי אפשר שהיא תבלום, כי אני מזכירה לכולנו ש33% פערי השכר במדינת ישראל, בין משכורת של גבר לבין משכורת של אישה, אותה השכלה, אותו ותק, אותו ניסיון, למה? איך אנחנו נתמודד עם זה? עכשיו, מערכת החוקים במדינת ישראל היא אחת המתקדמות בעולם. אם היינו משווים את מדינת ישראל ונשים בצד את כל מה שקשור לחקיקה בעולם האישי, כלומר החקיקה במעמד האישי, אנחנו אחת המדינות המתקדמות בעולם בחקיקה לטובת נשים. אבל זאת לא המציאות בישראל. במובנים רבים, ואין לי את הזמן, אבל אני יכולה להרחיב וגם כתבתי על כך, הפמיניזם במדינת ישראל הולך צעד קדימה ושניים אחורה. אפשר לבחון את זה גם על רצף של נושאים, וגם אם אנחנו מפלחים אוכלוסיות בישראל. כי אי אפשר לבוא ולבדוק מה קורה לעשירונים 9 ו-10, מבלי להתמודד ולראות מה קורה במקומות אחרים. ולכן החקיקה, אני בוועדה לקידום מעמד האישה, שאני שימשתי כיושבת הראש, שיניתי את שם הוועדה, אבל לא לגמרי, כלומר הוספתי, הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי, אבל לא גרעתי את מעמד האישה, כי אנחנו גם צריכים להמשיך ולקדם את מעמד האישה, אבל גם כמובן לבוא ולשאוף לשוויון מגדרי, ואנחנו רחוקים בשוויון של נשים, או המקום הזה של חוקים וקדימות של נשים, במקום הזה של השוויון, זאת לא בעיה של נשים, זה נושא חברתי וזה מחויבות חברתית לחברה טובה יותר, נכונה יותר וצודקת יותר. לא יודעת, אולי זה מאוס, עלינו מאוס. עלינו מאוסות כל מיני תופעות, כמו זה למשל שאנחנו עדיין חיות בעולם לא שוויוני, זה שאנחנו עדיין מסתכרות פחות, מוטרדות ברחוב, במקומות העבודה, בתוך המשפחה, בתוך הבית, וכל שאנחנו מוחפצות ומופלות לרעה ומוצגות כאובייקטים בכל אשר נפנה. תופעה מאוד מאוסה וצריך להמשיך ולהיאבק בה עד שהיא תיעלם. והדבר השני, אני רוצה להגיד איזו אמירה פוליטית לגבי עצם קיום הפאנל, וזה אולי אפילו איזשהו הרהור פנים פמיניסטי עם יורשה, שאני חושבת שיש לנו בו בזמן, אני קצת מסכימה עם אליזה, שככל המאבק הפמיניסטי מתקדם, מצד אחד יש לו הישגים, מצד שני הוא עושה כל מיני מעקפים ונכנס לכל מיני פינות שצריך, הפינות האלה נהיות יותר ויותר ניואנסיות וצריך למצוא גם דרכים חדשות גם לדבר עליהן וגם לצאת מהן, ולכן אני חושבת שהדבר הכי טוב שאנחנו בתור נאבקות במאבק הפמיניסטי יכולות לעשות, זה במקביל להמשיך ולטבוע את מקומנו בכל אשר, אתמול בדיוק בהרכב דומה לזה, דיברנו על מקומנו כפמיניסטיות בוועדת החוץ והביטחון, מרב שיתפה בסוגיות מכל הסוגים, כלכליות וכולי וכולי, ובאותו זמן להמשיך לשמור על המרחב הפמיניסטי הנשי, כמרחב של מאבק, כמרחב של דיבור, כמרחב שמייצר שפה, ושממשיך קדימה גם לשאת את המאבק הזה, כי כמו שאמרתי בהתחלה, עד שהוא לא נגמר, אז הוא לא נגמר. בעיקרון, כשאנחנו נמצאות עדיין במצב שלא הייתה שרת אוצר, ולא שרה לביטחון פנים, ולא שרת תחבורה, ועם 27 נשים חברות כנסת בכנסת הקודמת, שזה המספר הכי גדול שהיה אי פעם,
עם ייצוג עדיין לוקה בחסר בממשלה, ששם בעצם נקבעים סדרי עדיפויות של מדינת ישראל, שיש בסך הכל מספר זעום של נשים שהן ראשי רשויות, מתוך 250 יש כשש נשים בלבד, שזה לא נתפס. אז עצם השאלה הוא מאוס. כחלק מהרצון האמיתי של כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו עכשיו בכנסת, אבל כל אחת מאיתנו באה מעולם של עשייה קודמת, וכל אחד מכם נמצא בעולם של רצון לעשות את הכל פה יותר טוב. אפשר להתווכח מה זה הטוב הזה, אבל כדי שיהיה פה יותר טוב, אי אפשר יהיה להפסיק את הרצון ליצור יותר שוויון ויותר הגעה של נשים לצמתים של קבלת החלטות, בלי שזה יחשב איזה פרס מצוינות, אלא כדרך טבעית לכל אחת ואחד מאיתנו. אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה לא להשתתף ברשותך בשיח הזה. אולי למישהו פה גם נמאס קצת לדבר על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אז מה, אז הפסקנו לדבר על זה? אולי למישהו פה נמאס לדבר על הזהות היהודית של מדינת ישראל ועל השוויון בין יהדות לדמוקרטיה או הרצון לאזן את זה? אז האם הפסקנו להתנהל בנושא הזה? לא. ואותו דבר, אני חושבת שאם המטרה היא שהחברה הישראלית תהיה טובה יותר, אז צריך לדבר על הכל, לנסות להגיע עם הכל למקומות יותר טובים. אני דווקא רואה שזה רק מצליח יותר ויותר. כל הדיבור הזה, תראי, תראי איזה חדר מלא, תראי כמה גברים בקהל, דבר שהולך, הוא משתבח, הולך ומתווסף. אני רואה יותר ויותר חברות כנסת, אני רואה יותר ויותר נשים ברשימות לכנסת, במקומות גבוהים, במיוחד, אני שמחה להגיד, במפלגת העבודה, וברשימה המשותפת, המחנה הציוני. אני רואה באמת, אני רואה הצלחה של המהפכה הפמיניסטית שהיא הולכת ומתמשכת, הולכת וגדלה, וברור שיש נגדה בקלש. כמו שדיברו נגד הבטחות הייצוג, קודם דיברו נגד הבטחות הייצוג, בגלל שזה בעצם, אמרו לנו, הרי זה לא פמיניסטי, אתם רוצות להגיע בזכות עצמכן, אתם לא רוצות לקבל את הקביים האלה. עכשיו, כשהגענו בזכות עצמנו, אז אומרים, אתם לא חושבים שצריך לבטל את הבטחות הייצוג, הרי יפתח, הגעתם בזכות עצמכם, למה צריך כבר את הבטחות הייצוג? זאת אומרת, כל סיבה היא טובה בשביל לבטל את תיקוני האפליה שאנחנו מצליחות להשיג. אז עכשיו נמאס מהשיח הפמיניסטי, בסדר שלא יבואו. רציתי להתייחס להחלטה 1325 של מועצת הביטחון באום, שהתקבלה בשנת 2000, וקוראת בעצם למעורבות של נשים בעשייה פוליטית למען קידום תהליכי שלום. רציתי לשאול אתכן, האם לדעתכן ייצוג שוויוני או ייצוג מלא של נשים בכנסת יביא להתנהלות פוליטית שהיא אחרת? אין ספק שיש חשיבות עליונה בייצוגן של נשים בכל המערכות. ודאי וודאי אנחנו רואות, למרות המחלוקות, ויש מחלוקות בינינו, אנחנו כן ביחד בשדולת חברות הכנסת, שצריך לברך אותך מירב שאת הקמת אותה, ואנחנו ביחד שותפות פעולה בכל מה שקשור לשוויון מגדרי בכנסת, וזה ממש לא משנה מה העמדה של כל אחד מאיתנו בנושאים אחרים, ויש לנו מחלוקת רצינית בנושאים אחרים. מה שאומר שעצם העובדה של יכולת לשתף פעולה מעידה על הרבה מן האפשרויות של נשים לנהל גם כן סכסוכים, זה דברים שהם מובנים שאנחנו מודעים להם, ויש חשיבות שנשים תיקחנה חלק, כ-52% מאוכלוסייה, בכל שיח, בטח ובטח שמדובר בלנהל נושאים מדיניים, אלה נושאים קריטיים, כמרכז קואליציה בוועדת הכספים, אני אומרת שלכאן שהכספים מגיעים, זה דבר קריטי, קריטי שנשים ייקחו בו חלק, בטח ובטח במערכות האחרות שדיברתי עליהן. ועל כן החלטה כזו, שבאה מטעמי מדיניות, שהמדינה שלנו מאמצת את ההחלטה, רק יוביל בסופו של דבר לכך שנשים תיקח לה חלק פעיל, ובשורות טובות יהיו לעתיד. אני חושבת שלנשים יש יכולת מופלאה לנהל אחרת סכסוכים. ומבחינתי, נוכחות של נשים במקומות כאלה, היא לא מבטלת נוכחות של גברים, בסדר? אבל היא יכולה להביא את הדרך של נשים לנהל את זה. אני רוצה להצטרף למשהו שגילה אמרה. יש
בין היושבות בשולחן הזה מקומות של הסכמות גדולות, מקומות של מחלוקות גדולות, אבל יש דרך לנהל את הדברים. אני חושבת שיש לנו גם תפקיד בזה כנשים. אחד המקומות שמהם צומח הנוכחות הגברית ביתר בחלק מהוועדות נובעת מזה שגברים מביאים גברים, ואחד הדברים שאנחנו חשוב לנו מאוד היה לעשות בכנסת הזאת, ובעזרת השם נמשיך את זה, זה שליצור את אותו נטוורקינג נשי שמתוכו אנחנו נביא נשים למקומות האלה. אם צריך להביא לכל מיני ועדות מועמדים מטעמנו, אז אני לא, אל תטעו, אני לא קוראת פה לשים אישה רק היא אישה, אני לא מפחדת מזה, בסדר? אני לא, אני, זה מאוד יוריד את זה למקום נמוך, אם יגידו טוב, אז מה, אז את רוצה להביא אישה רק בגלל שהיא אישה? לא. אלא שיש נשים שמסוגלות לעשות את זה בצורה מצוינת, והתפקיד שלנו כנשים זה ליצור את אותו נטוורקינג שיביא אותן קדימה, שיביא נשים לוועדות כאלה, לאגודות שמתעסקות בנושאים שכאילו, נשאלתי השבוע בטלוויזיה, האם יושב ראש המפלגה שלי יהיה מסוגל להכיל שרת ביטחון? ברור שיושב ראש המפלגה שלי יהיה מסוגל להכיל שרת ביטחון, כי להכיל, כי אני חושבת ששרת ביטחון יכולה, או שר ביטחון יכול להיות כל בן אדם שהביטחון של מדינת ישראל משמעותי בשבילו. אז התחלתי מזה שאמרתי שאני חושבת שנשים מביאות פוליטיקה אחרת, מביאות דרך אחרת לניהול סכסוכים, מביאות דרך אחרת שבה נשים לא מבטלות אחרים אלא רוצות להתקדם קדימה בלי לריב על קרדיטים, בלי לריב על מה שייך למי, אלא רואות את המטרה, והמטרה היא שנשים תהיינה בכל מקום כי הן יכולות להשפיע בו את הטוב שהן מביאות. החלטה 1325 באה לייצג נשים במוקדי סכסוך ובקבלת החלטות מדיניות וביטחוניות. וזה לא בשביל שנשים ינהלו את המלחמה במקום הגברים וישלחו את הטנקים בצורה מצוינת. זה בשביל שהדרך שבה רק גברים ניהלו את הנושאים האלה עד עכשיו הביאה אותנו למבוי סתום, להרג, לסכסוכים בלתי נפטרים. ואם נכניס יותר דייברסיטי לשולחן וקודם כל הרבה יותר נשים במוקדי קבלת ההחלטות האלה, תתקבלנה החלטות אחרות. תתקבלנה החלטות שלא, אולי לא יהיו החלטות שאת רוצה, אבל זה מאוד יכול להיות, אבל עד כה לא, אבל הרעיון הוא שאנחנו לא נשלח את הנשים לנהל את אותן מלחמות רק במקום הגברים, תשב אישה מאחורי הטנק. הרעיון הוא ש, אם אפשר שולי לסיים את המשפט. את משכתבת את מה שאני אומרת? לא, אני לא משכתבת את מה שאת אומרת, אני אומרת את מה שאני אומרת, ואני אומרת שההחלטה 1325 לא נועדה על מנת שנעשה את אותו דבר, רק שבמקום מכנסיים תהיה חצאית. הרעיון של ייצוג הוא לא רק בשביל שנוכל לספור ראשים, זה בשביל שההחלטות תהיינה אחרות, שתתקבלנה החלטות אחרות. ואם אנחנו יושבות כרגע במזרח התיכון, באחד ממוקדי הסכסוך החריפים ביותר שקיימים בעולם, אז אנחנו רוצות להביא דרך חשיבה אחרת על מנת שהמציאות כאן תשתנה, ועל מנת שאת את מה שאת אומרת, בסדר, להשתנה. אז יופי, אז אנחנו מסכימות. קשה מאוד לשבת כאן במוקד סכסוך מאוד רציני, ולנתק בין ייצוג נשים במוקדי קבלת החלטות ובין ההחלטות המאוד כבדות שנמצאות על הפרק עצמן. וזה גם מה שהחלטה 1325, זה הרציונל שמוביל אותה. מוביל אותה רציונל שאומר אנחנו צריכים לשנות את שולחן קבלת ההחלטות על מנת לשנות את ההחלטות, ולא רק על מנת לשנות את הראשים שמקבלים את ההחלטות. ואני חושבת שזה חשוב כפליים במקומות כמו כאן, שיש מוקד סכסוך מאוד מאוד אלים, מאוד עוין, מאוד כוחני, עד עכשיו, כולל עכשיו, אך ורק גברים מנהלים אותו, והרעיון הוא להגיע להחלטות גם אחרות, ולא רק, לא ייצוג לשם ייצוג, אלא ייצוג לשם שינוי ההחלטות. החלטה 1325 עושה שני דברים. אחד, היא מדברת על הצורך בייצוג של נשים, נוכחות של נשים בכל תהליכי מסע ומתן ויישוב סכסוכים בכלל, והיא עושה גם את הקשר בין הביטחון, מה שנקרא national security, כאילו הביטחון הלאומי בסכסוכים, לבין הביטחון האישי של נשים על הגוף שלהן
בכל הספרות שאנחנו יודעות עד כמה הגוף שלנו וכל הקיום שלנו הוא חשוף לפגיעה ולסכנה, שהם מרחבים כאילו פרטיים, הביתיים, המשפחתיים והסביבה הקרובה. זה אחד ההישגים הגדולים של החלטה 1325, שהיא קושרת בין שני הדברים האלה, משום שאנחנו יודעות ויודעים שככל שאזור מצוי בסכסוך גדול וגרוע יותר, ככה בדרך כלל מצבן של נשים חמור יותר. מה ש-1325 אומרת, היא אומרת, יש צרכים ייחודיים ספציפיים לנשים במצבי סכסוך, שמשום שנשים נהדרות לחלוטין מכל הפורומים שמקבלים את כל ההחלטות בנושא סכסוך, גם הסכסוך וגם יישובו אם יש כזה, כל הצרכים שלהם לא באים לידי ביטוי בכלל, ולא מקבלים את המענים הנדרשים, ההכרחיים, גם לנשים, גם לנערות. אגב, 1325 מציינת במפורש נערות וילדות וילדים. עכשיו, צריך להגיד שבכל הכבוד לראש הממשלה, חברות הכנסת אתי לבני ויולי תמיר העבירו בשעתו יחד עם כל חברות הכנסת, כבר בשנת 2000 ומשהו, העבירו חוק שהוא ברוחה של ההחלטה, ומחייב בעצם את מדינת ישראל לשתף לפחות רבע מכל פורום שדן בנושאים מדיניים ובנושא סכסוך, שיהיה לפחות רבע ממנו יהיה ייצוג נשי. חוק שלא מיושם, לא מקוים, ולא קוים גם לא על ידי ראש הממשלה הזה. וצריך להגיד שתוכלית 1325 שהתקבלה מהממשלה, ואומנם הממשלה מיד עברה מן העולם, יש רק לקוות שהתוכנית תיושם על ידי הממשלה הבאה, אבל התוכנית הזאת היא תוכנית שנעשתה על ידי קואליציה של ארגונים במדינת ישראל, והיא בכלל לא מתייחסת לכל האספקט המדיני-ביטחוני וכל האספקט של הסכסוך. היא עוסקת אך ורק בכל האזור הדומסטי. דומסטי זאת אומרת במונחים של בתוך מדינת ישראל, אם כי לא רק בתוך הבית כמובן. ככה שגם אנחנו היום בעצם עומדות במצב הזה של אותו ספליט. אני סמוכה ובטוחה שהסיבה שהארגונים הגישו הצעה שמתייחסת ובעצם מטפלת רק במה שנוגע למצבן של נשים בתוך מדינת ישראל, נובעת מהמורכבות של הסיטואציה הפוליטית במדינת ישראל, שבאה לדבר על, אם את רוצה לדבר על הסכסוך, את כבר בבעיה, כי מה זה אומר, מאיזה פוזיציה את באה לסכסוך, אם את באה ממקום שאת רוצה שלום, ממקום שאת רוצה לספח את השטחים, או מה, אבל אנחנו נמצאות במקום הזה שבו בעצם, עם כל כמה שאמרתי קודם, שיש הצלחה למהפכה, וגם בישראל אנחנו רואות הצלחה, עדיין היכולת שלנו לממש את 1325 באמת היא מאותגרת קשות, שלא לומר מעוקרת כמעט כליל. כשאנחנו מדברים גבוה גבוה על 1325, פה מתחת לאף שלנו יש עוד ועדה ועוד ועדה ועוד ועדה שמתמנות גם על ידי ראש הממשלה מכהן, בלי נשים, ואני אתן את כל הדוגמאות ואתם מכירים אותן. ועדת פרי שבאה לדון בנושא של גיוס בני ישיבות לצבא, ראש הממשלה ממנה רק גברים, ורק אחרי מחאה ורק אחרי פנייה שלנו אליו, אז מוספת ומתווספת השרה לימור לבנת. ועדת שישינסקי, ועדת לוקר שדנה בתקציב הביטחון של מדינת ישראל, נשים, רק אחרי מחאה. כלומר, בעצם אנחנו רואים דבר דבור על אופנה ואין פה כל שינוי. אז כן, מודעות וקריאה שלכם, של ארגונים, של עבודה משותפת, לא רק של המחוקק, זה הרבה בעקבות מחאה חברתית שאנחנו גם, ועדת שישינסקי הייתה פה צעקה חברתית של ארגוני האנשים, שכמובן הייתה פה עבודה משותפת גם שלנו המחוקקות, ופה המקום הזה של באמת הנטוורקינג שקודמותיי דיברו עליו, כי יש, למרות חילוקי הדעות בינינו, יש נקודות שכולנו מתגייסות, ו-27 חברות בכנסת, זה הרבה יותר מ-27 חברות בכנסת, כשאנחנו ביחד. אני באה ממפלגה שיש בה 8 נשים, וכן, זה משהו חדש בפוליטיקה, 8 נשים במפלגה אחת, והיה לי יותר נוח ויותר קל להעביר גם החלטות, גם תקנות, ועוד דבר אחד, אני החלטתי בוועדה לקידום מעמד האישה, שאני מסתכלת גם על מי שלא קיים בחדר. בחדר הזה יש פה מאפיינים של מי שלומד כאן באוניברסיטה, אבל תמיד צריך לראות, מי לא נמצאת, במקרה שלי כעבדה למעמד האישה, מי לא נמצאת בחדר. וגם בהחלטה הזאת, וחברותיי הרחיבו, אני לא אחזור, אבל גם בהחלטה הזאת,
על מי חלה במדינת ישראל, על מי לא תחול, ואיך אם אנחנו באמת באים בערכים פמיניסטיים, אנחנו צריכות לשאוף וצריכים לשאוף שהיא באמת תחול על כולם. אמנם לצערי ייצוג הנשים הוא לוקה בחסר, גם במפלגות שמתהדרות שיש להן הרבה נשים, כמו במפלגת העבודה, עדיין זה פחות משליש במקומות ריאליים, כלומר גם במפלגה שלי, גם בשאר המפלגות, יש בעיה. יש בעיות נוספות, במפלגות הקטנות יותר פחות, כן. במפלגות... במפלגה אחת פחות. במפלגה אחת קטנה מרץ, שוויון, כל הכבוד, ואני ממש מברכת על כך. אחת הבעיות המרכזיות סביב זה, זה בעיית הבטחת ייצוג לנשים חדשות, כי כל חברות הכנסת, אלה שנעזרו בשלבים מסוימים בהבטחת ייצוג, ולימים אינן צריכות את זה יותר, כל חברות הכנסת נבחרות מחדש. והסיבה היא כן מצוינות, כולן. הבעיה היא בלפתוח את הדלת עבור נשים חדשות, שזה דבר שמצריך יותר ויותר הבטחת ייצוג. אני בעצמי הייתי עם הדילמה הזאת לעתים, האם זה מצריך, לא מצריך, זו שאלה שהיא עולה גם בקרב הרבה מאוד פמיניסטיות, אבל לימים הגעתי למסקנה שחובה לדאוג ברשימות להבטחת ייצוג לנשים חדשות, על מנת לפתוח עבורן את הדלת, כי זה בהחלט גורם לכך שנשים לא מתמודדות, זאת אחת הבעיות המרכזיות. ועל כן אני אומרת שזו בעיה בכנסת בכלל, יש לנו מפלגות עדיין ללא נשים שבהגדרה שלהן מלכתחילה הן מדירות נשים, יש לנו בעיה נוספת שיושבי ראש גברים ממנים את הנשים ברשימה, ואלה דברים שבעיניי הם פסולים. חברת הכנסת עדי קול, אני חושבת היא מלמדת כאן באוניברסיטה, שישמעה את קולה אז היא כבר לא תהיה בכנסת הבאה. אלה מחדלים של הדמוקרטיה הישראלית שאנחנו צריכים להיות ערים לה, כי לצערי זה יותר ויותר הפך להיות אופנתי שיש מפלגות של ממונים וממונות ולא נבחרים ונבחרות, וזה דבר שאני חושבת שצריך להוקיע אותו מהמערכת הציבורית. אין ספק שסוגיית הפריימריז היא בעייתית בפני עצמה, יש לה הרבה דברים שהם בעייתיים, אבל עדיין זו השיטה כרגע הטובה ביותר. אבל יש שיטות טובות אחרות, ואני מאוד מקווה שהחברות בתור התחלה, ובהמשך גם שאר חברי הכנסת, יובילו איתי את השינוי שאני מקווה בשינוי שיטת הממשל בכלל, שאנחנו מובילים אותה כרגע, אבל לצרף את הקו שגם אני חושבת שצריך לתת לו ביטוי, שזה שביום הבחירות עצמן, ביום הבחירות עצמו, שכל מי שהולך והולכת להצביע בקלפי, גם יצביע עבור הפאנל של חברי וחברות הכנסת המועמדים והמועמדות, שהם רוצים לראות אותם בכנסת מטעם אותה מפלגה. זו השיטה הדמוקרטית בכללותה, וכולי תקווה שנצליח להעביר את זה, על מנת ליצור כאן דמוקרטיה אמיתית גם בשיח. לגבי העשייה, בעיקרון, אני באופן אישי כמו שאני רואה את עניין המגדר, זה הרבה עניין שמי שמקדם את הנושאים ופחות מי שמוביל את זה כקו מפלגתי, בוודאי המפלגות כולן מדברות על כך שהן מובילות שוויון מגדרי. אני מנסה כבר שנים להוביל את המהפכה במשרד הביטחון שקוראת לכך שהשירות הצבאי ייבחן על בסיס מקצוע, שלום גם לך אורלי, על בסיס מקצוע ולא על בסיס מגדר, ואמרתי חד וחלק, משרד הביטחון עושה את הטעויות שלו בלגייס נשים על בסיס מגדר, הטעות הזאת עדיין לא תוקנה, בטח ובטח ההטבה לא תופלה על רקע אותה טעות, ואני חושבת שזה בהחלט הישג, שהיה הישג חשוב ביותר. עניין של חוק להכיל בחוק הטרדה מינית את יחסי המרות בין מרצים לסטודנטים, שזה גם חוק שהגנתי אותו, אי חזרתו של עבריין מין לסביבת מקום המגורים של העבריין ושל הקורבן, זה גם חוק תקדימי ברמה בינלאומית שהוגן כאן בכנסת, וגם שמחתי שברגע שהוא הוגן אז ניתן היה גם לקיים בהמשך תיקוני חקיקה מתבקשים מתואמים למצב הקיים. את העניין של ייצוג נשים בדירקטוריונים של החברות הציבוריות, שגם זה חוק שכבר הצלחנו לקדם אותו ושהוא עבר. אני חושבת שכפי שאתם רואים ורואות, יש הרבה מאוד חוקים גם אצלנו בכלל בליכוד שקודמו, שזה להעלות את משך חופשת הלידה ל-14 שבועות, וגם את הערכת חופשת הלידה גם ללא תשלום לחצי שנה לכל מי שמעוניינת,
וחוקים נוספים שהתקדמו סביב העניין הזה. ברשותכם מדבר רגע על החלום שלי. כמי שבא ממפלגה שהעוגן שלה הוא הציונות הדתית. המטרה היא באמת להיות מפלגה שתוביל את מדינת ישראל, אבל העוגן שלנו הוא בציונות הדתית. ואחת המהפכות הגדולות ביותר בעולם של הציונות הדתית זה המהפכה של לימוד תורה לנשים. אני חושבת שזאת מהפכה מופלאה שמשפיעה על כל המרחב הציבורי במדינת ישראל, ולאו דווקא על נשים שנמצאות רק בתוך הציונות הדתית או נמצאות קרוב למקום הזה. מבחינתי החלום, מבחינתי, אני לא אעשה את הרשימה שגילה עשתה, כי נראה לי שזה לא יישאר זמן לכל השאר. מבחינתי החלום היה שכמפלגה שנכנסה לדרך של פריימרי זה רק בבחירות הקודמות, הפעם אני קיוויתי שיהיו 50% נשים שמתמודדות ו-50% גברים, מה שיביא בעזרת השם אותנו כמפלגה להיות מפלגה שיש בה נוכחות של 50% חברי כנסת ו-50% חברות כנסת. מבחינתי זאת המגמה, מבחינתי זאת הדרך שבסוף צריכה להיות הנכונה. לסיעת הבית היהודי, אני חושבת שלכולנו בעניין הזה אנחנו לגמרי רוצים ללמוד ממרץ, לגמרי. את זה כן. כן, כן, לגמרי, לכו על זה. כשראיתי שאנחנו מתחילים את הפריימריז של הבית היהודי וזה לא קורה, ממש עשינו סרטון וקמפיין שקרא לנשים לבוא ולהתמודד, ולשמחתי גם הצלחתי, והגיעו 15 נשים להתמודד, עדיין לא 50%, כי התמודדו 40 אנשים, אז היינו 15 נשים בלבד, שזה יפה, אך לא מספיק. בסופו של דבר, נבחרו נשים, תהיה אישה אחת או יותר בכל חמישייה. אנחנו בכנסת הזאת שאנחנו מסיימים עכשיו, היינו 3 חברות כנסת מ-12, ובידוע הדבר שבסיעת הבית היהודי, שהיא סיעה מאוד פעילה, חברי הכנסת הכי פעילים היו חברות הכנסת. הדבר הזה אפשר לנו גם לשתף פעולה בתוכנו, גם לשתף פעולה בחוץ, ובאמת להוביל את הדברים כל אחת במקומות שלה. מבחינתי, תמיד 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 יש הרבה מסלולים שאני הולכת בהם, ותמיד תמיד מוביל המסלול של נשים. אני רוצה להגיד כאן שהחוק הראשון שעבר בכנסת ה-19 הוא חוק של חברת הכנסת אליזה לוי ושלי, שמבחינתי משלב באופן שלם שני נושאים שהם קריטיים בעיניי, גם נושא של קידום נשים לצמתים של קבלת החלטות, וגם הנושא שמדבר על הזהות היהודית של מדינת ישראל. והחוק הזה דיבר על נשים בוועדה למינוי דיינים, גם הרחבנו את הוועדה וגם הגדלנו בה את מספר הנשים, וזה מבחינתי הדרך הנכונה לפעול. חברי המפלגה הצביעו בעד החוק הזה? כן, וגם אם אחד מהם לא, גם אם אחד מהם לא, אז רוב חברי המפלגה שלי שם. אני חושבת שבמרחב הציבורי ברור שנשים הן נמצאות, הן מובילות, בטח בציונות הדתית. נשים הובילו בהתיישבות, נשים הובילו באקדמיה, נשים הובילו בהקמה של מוסדות חדשים, נשים מובילות בהכל. ומבחינתי, שוב אני אחזור להתחלה, המהפכה הגדולה ביותר בציונות הדתית ב-15 השנים האחרונות היא מהפכת לימוד התורה לנשים, וזאת אמירה מאוד משמעותית. דברים כבר נאמרו על ידי חברותיי, אבל אני בכל זאת אגיד בצורה ברורה שאני גאה להשתייך למפלגה הכי פמיניסטית בכנסת. מפלגה שהיחידה שבראשה עומדת אישה, חברת הכנסת זהבה גלאון, שהיא רבת זכויות במאבק הפמיניסטי שנים אחורה. אנחנו נבחרנו השבוע, נבחרה רשימה, ברשימה החדשה אנחנו 3 נשים בחמישייה הראשונה, 4 נשים בשביעייה הראשונה, ונבחרנו באמת הבטחת הייצוג במרץ שלא בוטלה ולא עומדת להתבטל, אבל עבדה כמו שצריך, ובעצם נתנה את הדחיפה ואת ההזדמנות על מנת ש... לא, לא, אני... במרץ זה הבטחת ייצוג בכלל שונה, היא לא הבטחת ייצוג לנשים, היא מינימום 40%. נכון, ברור, אבל אין... מינימום 40% בכל חמישייה לכל מין, כמובן שנשים זה המין החלש, ולכן בעצם מדובר בהבטחת ייצוג לנשים, אבל אני רק אומרת שהיא לא... לא, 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 לגמרי, אני רק אומרת שהבטחת הייצוג, הגם שהוכיחה את עצמה ועבדה מאוד טוב, כי היא קדמה נשים, הרי הבטחת ייצוג מיועדת למגזר או לקבוצה שהיא מעוטת הזדמנויות. אז אנחנו גם חברתי מיכל רוזין וגם אני נבחרנו בפעם הקודמת בזכות הבטחת ייצוג, דילגנו מעל גברים
שלא נכנסו לכנסת בגלל זה. תבינו עד כמה, מה המשמעות, אם יש כאן סטודנטיות למגדר, מה המשמעות של, של לקיחת פריבילגיות. נבחרו שני גברים מעלינו שקיבלו נומינלית יותר נקודות מאיתנו ולא נבחרו לכנסת בגלל שמנגנון הבטחת הייצוג דאג להשוות הזדמנות שהייתה פחותה והייתה מועטת קודם לכן. תבינו מה המשמעות, זאת לקיחת פריבילגיה משמעותית. כי אחרת אני לא הייתי יושבת כאן והיה יושב גבר במקומי אם לא היה את המנגנון שדואג לתיקון הזה. אנחנו לא רק שלוש נשים היום בכנסת או ארבע בשמינייה נגיד, אנחנו גם נשים פמיניסטיות, שזה דבר מאוד מאוד מורגש ומאוד ברור, גם בדיונים ובהובלה הפנימית של המדיניות בתוך המפלגה, ורואים את זה. ואני, אם כבר נגיע רק מילה אחת על העשייה, כיוון שיושבות כאן גם קשת קורם, שהייתה עוזרת הפרלמנטרית הראשונה שלי, התחילה איתי את הקדנציה, וקדמה ביחד איתי את חוק חופשת הבאות, שזה חוק... נלחמנו עליו הרבה, נגד הרבה גברים שקמו לחלוטו ועדיין לא סיימנו, וגם שחר קליידר שהייתה מתמחה אצלי בלשכה וכתבה, עשתה עבודה מדהימה שזכתה להד, היא עקבה במשך מספר שבועות אחרי עמודי פייסבוק של שתי חברות כנסת ושני חברי כנסת, ארבעתם, שתי צעירות, שני צעירים, שני שמאל, שתי ימין, ועקבה אחרי התגובות וההערות והקומנטס וה... ליווי המאוד מאוד שונה ומיזוגני ושוביניסטי של חברות הכנסת אל מול חברי הכנסת, וככה עשינו את זה ממש מעקב שיטתי וקונסיסטנטי שהביא, שהציב תמונה מאוד מאוד ברורה ועגומה, וככה הציב איזושהי מראה בפני השיח הציבורי שכולנו חלק ממנו. לגבי המפלגה שלי, אז כמו שאתם יודעים, זה שמונה נשים בוועדה, שמונה נשים במפלגה. גם השרים שלנו, הם מינו מנכ"ליות. ראש המפלגה שלי מינה מנכ"לית שהייתה בהיריון מתקדם. כלומר, הוא תמיד אומר, כשהגעתי לאוצר, בישיבה הראשונה, כמעט ולא היו נשים, וכשהתפטרתי, אז היו הרבה מאוד נשים בחדר. וכן, אני מוקפת באנשים שההבנה, מה? בסדר, נכון, כל הזמן אנחנו בשאיפה להשתפרות, כל הזמן אנחנו בדיוק יש לאן להתקדם, ולא הכל, יש גם הרבה דברים שנלך בהם אחורה, זה הפוליטיקה, וכל מי שלא מבין את זה ולא מבינה את זה, פוליטיקה זה לא דבר קל, פוליטיקה זה לא, זה דבר מאוד מאוד מאתגר, ויש צדדים לכאן ולכאן, אפשר לבוא בביקורת גם על הפריימריז, ואני לא אפתח אותה כי אני לא אקח את הזמן, אבל גם על הוועדה המסדרת שקיימת, יש יתרונות לכאן ולכאן, אני חושבת ששתי השיטות עצמן תלויות בחוסרים, וצריך למצוא את הדבר שמשפר, כי בסופו של יום, גם בשיטה של פריימריז, צריך לראות מי נבחר ולמה ואיך, ומה נדרש, וגם מי לא נבחר, אז בואו נשים את הדברים בפרופורציות. לגבי העשייה, החקיקה והקידום שלי, אז כן, אני ישבתי כיושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, ובאמת קידמתי שורה של חוקים ותקנות והבנות, החל מי, למשל, דבר שנראה אולי שולי ביותר, אבל בשירות הלאומי, למשל, כל מה שהיה קשור לנושא של פיקוח על הטרדות מיניות לא היה קיים. אז זה, יש חוק במדינת ישראל, אבל החוק הזה לא נאכף בשירות הלאומי. אז כן, הנה כאן, זה לא עניין של לייצר חוק, זה לייצר נהלים שיתנו מענה לצעירים וצעירות שבאו עם פניות של הטרדות המיניות. אגב, הנושא של הטרדות המיניות, אני לא האמנתי שאני אטפל בו בכזאת עוצמה, עוד טרם שהגעתי לוועדה. אבל הדוגמה שאני יכולה אולי דווקא כאן בחדר הזה לבוא ולתת אותה, זה שביום הסטודנט בכנסת יש פעם בשנה יום סטודנט, ובכל ועדה דנים בנושא של הסטודנטים בוחרים. ואני הייתי בטוחה שאחד הדגלים שלי בוועדה זה קידום נשים במדע ובאקדמיה, והייתי בטוחה שיחד אנחנו עושים דיון על הנושא הזה. אבל את התאחדות הסטודנטים הגיעה אליי וביקשה לקיים דיון על הטרדות מיניות בקמפוסים, באקדמיה, על כך שבעצם אין מענה. הדוגמה הייתה כאן, מפה, מתל אביב. מתל אביב, על ליקויים חמורים בכל מה שקשור להתמודדות עם הטרדות מיניות כאן בקמפוס הזה, ובאמת בעקבות הבקשה של התאחדות הסטודנטים ושל האגודה כאן בתל אביב, קיימנו דיון שבסופו, אחרי חודשיים, שינינו את התקנות, ואתם יודעים פה היום שיש פה שני מסלולים אצלכם באוניברסיטה, בנושא הזה של ההתמודדות ושל המתן מענה לתלונות ועוד ועוד. אז בחקיקה אני אפרוס אותה גם בנושא של, כמו שאמרתי קודם,
קודם ואני לא ארחיב, שני חוקים בנושא של התמודדות עם פערי השכר, נשים שיוצאות ממקלטים, אז שהסיוע שהמדינה נותנת ייתן טרם צאתן מהמקלט כדי לבוא ולמנוע חזרה לסביבה אלימה, את החוק שיחד עם שולי שהוא באמת חוק פורץ דרך מהמקום הזה של שינוי בתוך הבירוקרטיה הדתית. עוד רחוק היום שתהיה לנשים דיינות, אבל יש לנו היום באמת קבוצה של נשים לומדות, ואני לא רואה את זה רחוק מאוד, אבל עוד מעט תהיינה נשים מעורבות בכל מה שקשור למקום ההלכתי ולמקום של ההחלטות המקצועיות. הייצוג הנשי הוא לא חזות הכל. בוא נשים את זה על השולחן. ואנחנו לא נבחר נשים ונעשה להם הנחות רק בגלל עצם היותם נשים. אני באמת באה וחושבת שיש פה איזה משהו שיכול לפעול נגדנו. ובנושא של העשייה, אנחנו צריכים לזכור שכל אישה בעצם מחזיקה באורח חיים, שכל נגיעה בו, עצם היותה אישה עוד יותר גורם לה להיפגעות. אני אתן לכם דוגמה, נפגעות ונפגעי תקיפה מינית. הרוב הנפגעים הם נפגעות, זה עובדתי, זה על השולחן, וכמי שהתעסקה בנושא הזה והפכה את קו הסיוע לנפגעי ונפגעות תקיפה מינית לחינמי ולא מזוהה מכל טלפון, כולל טלפון ציבורי, היה פה אמירה אחת פשוטה, כי לפעמים הטרור הוא גם מבית, והטרור הגברי יכול להפוך בבחי יד, ואני דרך אגב, הצעות חוק שלי, חלקם אולי הגדול אפילו, הם תוצאה של עבודה בשטח. ואם אני מגיעה למסלן בבאר שבע ומספרים לי על כך שנשים מפחדות להתקשר, או כאשר שיחה מתחילה ובהתחלה בצורה אנונימית, והיא נמשכת הרבה זמן, ומישהו נאלץ לשלם את זה, אז הטרור הכלכלי גם שמופעל אותם נשים, העניין של המספר המזוהה, לדוגמה, אם מישהו מבקש פירוט שיחות, ותארו לכם אותה אישה שעוברת התעללות, יגלה אותו מתעלל שהתקשרה לקו לנפגעי ונפגעות תקיפה מינית, זה יכול לעלות לה בחיים. לפעמים אין לה אפילו טלפון עם קו פתוח לאן להתקשר, ולכן הכנסנו גם את הנושא של טלפון ציבורי. זוג שבצר לו ילד תינוק, והתינוק הזה הוא לא בריא בגלל לידה מוקדמת, או בגלל אשפוז וכו'. מה שקרה במדינה זה הזוי. כי אותם הורים נאלצו לבזבז את חופשת הלידה שלהם בבית החולים. וכשהיו צריכים להגיע הביתה, כשתמה חופשת הלידה, המסע הכלכלי התחיל לרבוץ עליהם בצורה כזו שרוב האנשים לא חזרו לעבוד. פג שמגיע הביתה, אתה צריך להיות סביבו 24 שעות, וזה לא משנה מבחינה כרונולוגית, הוא כבר בין 3 חודשים. הערכתי את חופשת הלידה בתשלום לאורך כל תקופת האשפוז, זאת אומרת ברגע שהם מגיעים עם הביתה, עם התינוק, מעכשיו מתחילה להיספר החופשת לידה. מה שקרה בזמן אשפוזו ישולם ויופרשו גם כל התנאים הסוציאליים. זו מהפכה. זו הטעות של נושא מגדרי. אנחנו נשים, אבל לא רק יותנו נשים. בעצם החיים בדיוק. חופשת לידה. לאשפוז ילוד בתשלום עם תנאים סוציאליים זה לא נשי. אם ילד חולה הוא לא נשי. אם הוספה של ימים לימי מחלה בגין ילד. זה לא קשור להיותנו נשים, אז בוא עצם היותנו, אני יכולה לבוא ולהגיד חבר'ה, אנחנו בשלישייה המובילה של המפלגה, שתי נשים מיד לאחר היושב ראש, זה הישג, 4 נשים בעשירייה, זה גם אם אני לא טועה מה שקורה במפלגת העבודה. אנחנו עושים את הדברים האלו ועושים אותם בצורה, אני חושבת, לא רק טובה ויפה ומשקפת, אני גם נלחמתי לצד חברת הכנסת גילה גמליאל, בנושא של חופשות לידה לסטודנטיות, וסיפרתי את הסיפור האישי שלי שכשאני הייתי בהיריון כסטודנטית והיריון בסיכון ונדרשתי לחזוק על חלק מהקורסים בגלל חובת נוכחות, אז כן, אז גם הייתי צריכה לשלם על זה מהכיס עוד, וזה משהו שתוקן, ואני שמחה שגילה הייתה ואני שמחה שהייתי שותפה ותמכנו ביחד. שיתופי הפעולה בין נשים בכנסת ראוי להרצה. אני רוצה למחות על השיח הגברי בכנסת, על כל אותם אלופים שמגיעים ואתה מגלה אחד אחרי השני, לפעמים גם כשהם עולים לנאום, עולם הדימויים שלהם הוא מהצבא.
אנחנו ניסע את האלונקות, אני ארוץ איתו בג'בלאות, אני בקס בא איתו בטוח. חבר'ה, השיח הזה צריך להיעלם. אני מגדלת שתי נשים בבית, אני מקווה מאוד, אני מקווה מאוד. כי נשים הן לוחמניות לא פחות מהגברים, ומהפכניות אני מאמינה יותר. אבל אנחנו עדיין נדרשות לשלם את המחיר, גם של, של איך אנחנו נתפסות, וגם את המחיר הקשה של להיות רחוק כמו כל אם עובדת, ולא משנה באיזה תחום, לא רק בתחום של הפוליטיקה. אבל זה מתחדד כשאת פוליטיקאית, ושיש לך ילדים, ושאת דואגת גם לשמש להם מודל מסוים, וגם הם חוטפים רשקושטים. מפלגת העבודה היום הביאה לכך שיש 3 נשים בחמישייה הראשונה שלה, וברשימה משותפת יש 4 נשים בעשירייה, וזה בלי הבטחת הייצוג שיש במרץ, שהיא הבטחת ייצוג נדרשת. במפלגת העבודה, שלא הייתה, גם אצלנו בעשירייה הראשונה לא נעשה שימוש בכלל בהבטחת הייצוג, כי שלושתנו, גם שלי, גם סתיו וגם אני, נבחרנו הרבה מעבר למה שהיה נדרש, והגענו למקומות שלנו בזכות הקולות שקיבלנו, אבל אני רוצה לדבר רגע על המודל הזה של מרץ, ששולי חברתי פה אמרה שבהקשר הזה כולנו צריכות ללמוד ממרץ. לא הספקתי להניח אותה, או ממש להניח, אבל היא עוד לא קיבלה פי, מה שנקרא, ממש בימים האחרונים של הכנסת, הצעת חוק שאומרת שכל מפלגה שתרצה לרוץ לכנסת, זה תיקון של חוק יסוד הכנסת, כל רשימה שתרצה לרוץ לכנסת בעצם, תצטרך שיהיה בה מינימום 40% ייצוג לכל אחד מהמינים. כל רשימה שתרצה לרוץ לכנסת. חתמו עליה 33 חברות וחברי כנסת, 15 נדמה לי או 17, אני אף פעם לא זוכרת, חברי כנסת, גברים אמיצים. אגב, יותר גברים, הרבה גברים סרבו לחתום עליה. חתמו עליה כל חברות הכנסת למעט חברות הכנסת של הבית היהודי, שרוצות ללמוד ממרץ, אבל לא היו מוכנות לחתום על הצעת החוק הזאת, כי הן אמרו שהן לא מוכנות לכפות את זה על המפלגות החרדיות. וזה בימים שבהן הנשים החרדיות מוחות ופועלות ועושות כמיטב יכולתן. כן, אבל אני מדברת גם על הנשים בשס שהקימו, עדינה בר שלום שהסתפקה בסופו של דבר במועצת נשים ליד מועצת החכמים, וגם האשכנזיות, שזה הדבר אולי המפתיע מהכל, שאיימו על דגל התורה, שלא יצביעו לה אם לא יהיה להן ייצוג. ובכל זאת, המהפכה הבאה שמתרחשת זה פה. כן, זאת ללא ספק, זה באמת, זה קורה, זה כבר כאן. אני רוצה כן להסכים עם אורלי, חברתי, לגבי העניין של עשייה המגדרית. אני מאלה שתופסות את הכל בתור, תפיסת העולם שלי הפמיניסטית היא חלה על הכל. ולכן היה חשוב לי במיוחד להיות חברה בוועדת החוץ והביטחון, ולכן השקעתי אין ספור שעות בשלוש ועדות משנה, שלא עסקו בעניינים מגדריים כלל וכלל, אבל אני יודעת שעצם הנוכחות שלי שם, והשאלות שאני שאלתי, והאינפורמציה שאני הבאתי לתוך הדיון ולתוך החדר, עושות את הדבר הזה שנקרא ג'נדר מיינסטרימינג, בצורה בעצם הכי אפקטיבית שאפשר. ואני חושבת שכשכולנו היינו חתומות פה ועוד הרבה מאוד חברות וחברי כנסת על חוק ביטול מאסר חייבות וחייבים בהוצאה לפועל, אני חושבת שזה דבר שזה נוגע באמת לאוכלוסייה מוחלשת בצורה בלתי רגילה, אז למרות שיש בה גם הרבה מאוד גברים, אני חושבת שזאת מבחינתי זאת עשייה פמיניסטית לכל דבר ועניין. אני כן אגיד לכן ולכם שהחברות הכנסת, אנחנו עשינו בסוף המושב הזה, בסוף הקדנציה, היועצת הפרלמנטרית שלי, לא חן שפה, אלא מיכל, עשתה פילוח של החקיקה הפרטית. וצריך להגיד שחברות הכנסת חוקקו באופן ניכר הרבה יותר מחברי הכנסת, למרות שהן בסך הכל רבע מכל חברי הכנסת. כי חברות הכנסת פשוט עובדות יותר ועובדות יותר טוב. ומשום שהייתה לי הזכות להיות הראשונה בסיעה שלי בחקיקה, ומספר 4 בכנסת, וראשונה גם מכל חברות הכנסת לשמחתי בספק החקיקה שלי, ומשום שבאמת הוא מתייחס לכל כך הרבה ספקטרומים, אני שמחה שהוא לא מתייחס רק לעשייה מגדרית צרה וקונקרטית, משום שאחרי הכל מה שאנחנו רוצות זה לשנות את החברה ולשנות את העולם, לא לגור בגטו. אני לא צריכה להצדיק את הפמיניזם שלי. אני חושבת שברוך השם עשייה רבה מאחוריי בהרבה נושאים וגם בנושאים נשיים. אז אני אשמח, כמו שאמרתי קודם, כמו כל אחת מאיתנו,
להגדיל את העשייה שלי גם בנושאים שקשורים לנשים וגם בנושאים אחרים. אז אני ממש לא רוצה להיות במקום שמצדיק. אני רוצה להגיד ששרה אליה שהיא מועמדת היא ברשימת הבית היהודי. אני חושבת שזה לגיטימי לגמרי לדבר על דרך אחרת לקיים שירות משמעותי במדינת ישראל. אני, כמי ששרתה בצבא, כמי שהבעל שלה, אחרי שאמרו עליי בשבוע שעבר, אולי אני לא אגיד את זה פה, כשאמרו שעשיתי קמפיין פוליטי על גב האלמנות שלי, אז אני רק אגיד שאני אלמנת צה"ל, והבעל שלי נהרג כמגד בגולני באסון המסוקים. אני לא חושבת, וכמי ששתי הבנות שלה התחלקו, אחת הלכה לעשות שנתיים שירות לאומי, והשנייה עשתה שירות משמעותי בתור מש"ק ת"ש בגולני. אני חושבת שחלק מהפתיחה של השורות זה לדבר על שירות משמעותי בדרכים נוספות. השירות של בנות בצה"ל הוא דבר ברוך, הוא ראוי, הוא נכון. אנחנו היינו שם, גם חלק מאיתנו ברמה האישית וחלק מאיתנו לא. להגיד עכשיו שזה איזושהי אמירה שהיא לא פמיניסטית, רחוק מזה. אני חושבת שלכל אחת יש מקום רב נוסף להיות בו משמעותית, כבחורה בגיל 18 לעשות בו שירות משמעותי, ואי אפשר להגיד עכשיו שחזות העשייה הפמיניסטית של הבית היהודי היא עם בנות בציונות הדתית, או שרה אליאש כמועמדת בבית היהודי תגיד שהצבא הוא החזות היחידה של העשייה הנשית שלנו. יש לנו הרבה מאוד עשייה נשית על כל הסקאלה שלנו כנשים. אני לא הייתי רוצה שמה שתזכרי מסיעת הבית היהודי זה זה שחלק מאיתנו אומרות שצריך ללכת לצבא וחלק לא. אני חושבת שבחירה של ללכת לצבא או לשירות לאומי היא בחירה שניתנת. אפשר לפתוח פה דיון אחר על שירות משמעותי, הוא דיון אחר, הוא קשור ולא קשור לדיון שלנו כפאנל נשים. הבנות הדתיות מספרן הולך וגדל היום, 25% מהבנות הדתיות בבוגרות החינוך הדתי משרתות בצבא בתפקידים בכירים. הצבא השתנה, אני זוכרת, אני לפני 30 שנה שראיתי בצבא, אף אחד לא בא לדבר איתנו בבתי הספר, גם לא על התוכניות היהודיות, זה המצב היום. עשיתי כמה ועדות בוועדה לקידום מעמד האישה, אף אחד מהבית היהודי לא הסכים להגיע, החמד סגור, החמד, לא, בדיון, לא, לא, שנייה, סליחה, לא, לא, בדיון של החיילות היית? סליחה, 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 אבל לא משנה, שולי הייתה, אני מתנצלת, אבל החינוך, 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 החינוך הדתי, החינוך הדתי לא נותן לצבא להיכנס ולספר. כל... זה אמירה לא מדויקת, כי אם בנווה חנה 95% מהבנות הולכות לצבא, אבל הבית ספר לא... בואו נשמור על אפשרויות. לא על זה אני מדברת, לא על זה אני מדברת. את יודעת שהחמד לא מאפשר. בתי הספר סגורים, בתי הספר הדתיים, אנחנו ניסינו ואני ניסיתי לפתוח את בתי הספר הדתיים לצה"ל, שצה"ל יוכל להיכנס. מה שכן קורה בבתי ספר, סליחה, מועצת החינוך הממלכתי דתי, החינוך הממלכתי הדתי הציוני במדינת ישראל סגור לצה"ל, והבנות נאלצות לשמוע במתנסים, ואני מדברת על הבתים, אני מדברת על הבנות, דיברנו על הבנות כרגע, סליחה, אני לא מדברת על הבנים. זאת נקודה אחת. לגבי השאלות הנוספות שנשאלו כאן, לגבי גברים, המנדט שלי בוועדה לקידום מעמד האישה ובכלל גם בעשייה, יש נקודות שהן ספציפיות. המקום הזה של עבודה במדינת ישראל, האבטלה גדלה מעל גיל 40 גם לגברים וגם לנשים, ואנחנו, זה נושא שאני לקחת אותו לטיפול גם בהיבטים הגברים וגם בהיבטים הנשים של התעסוקה. אני חושבת שאנחנו צריכים כולנו להוריד את השיפוט, ובטח ובטח באחירות שלנו ובמקום הזה. אם יש סיבה שהפמיניזם במדינת ישראל נסוג לאחור, זה מחוסר היכולת שלנו להוריד את הזהות האידיאולוגית ואת הזהות הפוליטית בפני הזהות הפמיניסטית. לכל אחת מאיתנו יש כמה זהויות, והמקום הזה שה...
הורדה של הראש בפני הזהות האידיאולוגית היא זו שמפרידה. אז היה פה שיח מאוד, היה פה שיח מאוד נחמד, אבל אי אפשר שהוא יתבטל ברגע שהחירות האידיאולוגית פוליטית אחרת, היא לא צריכה להנמיך את זו הפמיניסטית. לפעמים יש חצאי אמיתות או חצאי עובדות, וזה יכול לבלבל אתכם, לבלבל אתכם כקהל, כי אם אנחנו רוצים להפריד את מעמד האישה מהתלות שלה בגבר, אנחנו צריכים לעשות את זה הלכה למעשה. ומי שראה את התקציב האחרון ואת זה שלפניו, גילה בעצם שאנחנו קושרים את הנשים, גם הדתיות וגם הערביות, לבעלים שלהם. אם שר האוצר בעצם קרח את העניין של סבסוד שכר הלימוד של הילדים בגיל הרך 0 עד 3, בתעסוקה של הגבר, זו בושה וחרפה למי שהציע את זה, ומי שהעביר את זה, מי שניסה להטיל מס על הקרות בית, הוא חסר, אני לא אגיד חמלה, אבל חסר הבנה של הדברים שקורים. ואם באיזשהו אופן אנחנו מדברים על כך, על חוק עידוד עבודת נשים, הרי כל הנושא של סבסוד לגיל הרך, הוא בא לעודד את הנשים לעבודה. עכשיו באים ואומרים, אם הגבר לא עובד, האישה לא תקבל את מה שמגיע לה, את הכספים שהוקצו כדי שהיא תוכל לצאת לעבוד. אז מה אנחנו אומרים פה? אין לנו עמידה בנפרד? ואם יש לה נגיד בעל עם בעיות כאלו ואחרות, אנחנו רוצים לשים אותה עכשיו איתו בבית 24 שעות, אנחנו לא רוצים לתת לה את העצמאות, כי שכר לימוד בגיל הרך יכול לנוע בין 2,500 שקל ל-4,500 שקל. ואם אותה אישה יש לה יותר מילד אחד, מה שקורה הוא שאנחנו מחזירים אותה לבית. זו עובדה ותבדקו. לגבי השאלה על הדרה כפולה, בוודאי שיש הדרה כפולה, ואנחנו יכולים לראות את זה אצל רוב המפלגות. יש אוכלוסיות ומוגזרים מסוימים שאין להם ייצוג. בדוגמה שאני ארצה לתת, זה נושא שאני מטפלת בו, ויש פה חברות שלי כאן שלא מסכימות איתי חלקן, בעניין הורות שוויונית, שזה בא לידי ביטוי גם כן במהלך הגירושים. וכאן אני מגדירה פמיניזם בצורה של שוויון הזדמנויות בין גברים לנשים, ופמיניזם זה עניין של הגדרה, אין הגדרה מוחלטת חד משמעית. אני באופן אישי הייתי מתרגלת במחלקה לפילוסופיה, בקורס של פילוסופיה פמיניסטית, ויש הרבה מאוד הגדרות לפמיניזם. בהגדרה שאני רואה אותה נכון, כשאני מגדירה את עצמי כפמיניסטית, אני מגדירה אותה כמי שמובילה לשוויון, שוויון מגדרי, במובן הזה של שוויון הזדמנויות בין שני המינים. ואני נתקלתי בסוגיה מאוד מאוד כבדת משקל, שעומדת לפתחנו, שקיים עדיין חוק במדינת ישראל, שהוא נקרא חוק חזקת הגיל הרך, שהוא מעניק עדיין בעידן שלנו, במצב שבו שני בני זוג עובדים, במצב שבו הם מגיעים למצב של גירושים, את הזכות עדיין שילדים יעברו אוטומטית להם עד גיל 6 בחסות החוק. עכשיו זה תהליך שאני עמלה עליו כל כך הרבה זמן, ויש כאן קולגות שלי לצערי שחושבות שמכיוון שיש עדיין בעיות בשיח של הפן הדתי במדינת ישראל בהליך גירושים, אז אנחנו צריכות להשאיר את החוק הארכאי הזה שקיים רק במדינת ישראל, ולשלול את הזכות המוקנית להורים, אבות ואימהות כאחד, להיות בהליך שוויוני בהליך של גירושים. נכון. עדיין, עדיין, זה שההליך לא שוויוני, זה שיש מחדלים בהליכים גירושיים בבתי הדין הרבנים, אני עמלה לא פחות על מנת ליצור שם את השוויון. אבל מי קנה לך או לי את הזכות לבוא ובגלל אותה הצטלה של פגיעה לקבע פגיעה אנושה ממש, שפוגעת בכל כך הרבה ילדים, בכל כך הרבה אבות וכל כך הרבה אמהות גם, כפי שאני רואה את ההיבט הזה, לבוא ולשלול מהם את הזכות המוקנית שלהם כהורים, בגלל שעד עכשיו הם היו אבות נפלאים, אבל דקה אחרי שהזוגיות שלהם לא מצליחה, אני מבקשת להקשיב בסבלנות, גם אני מקשיבה בסבלנות, עדיין אני אומרת, לא יעלה על הדעת
ואני רואה את זה שיא הפמיניזם, אם את שואלת אותי, בדיוק בראייה הזו ובנקודה הזו, לא ליצור עוולה על חשבון עוולה אחרת, וכן להוביל לזה שלבטל את חזקת הגיל הרך, לצערי, גם אליזה כיושבת ראש הוועדה נגדי בכל הכוח, גם חברתי משמאל נגדי בכל הכוח במהלך הזה, נגד השקפת העולם הזאת, אבל אני רוצה לומר יותר מזה. מה שאותי מאוד מאוד עצבן זה שבמהלך השנה האחרונה קידמתי את חוק הורים וילדים בעניין הזה, והחוק הזה הגיע לפתחן של ועדת שרים לענייני חקיקה, ולימים שרת המשפטים דאז ציפי לבני הסכימה להגיע למעין פשרה, שפשרה אומרת שהגיל יהיה גיל שנתיים, לא גיל שש. לא, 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 אבל מי שיורד... שנייה, רגע, אני לא הפרעתי לכן, הקשבתי, לא הסכמתי כל כך הרבה פעמים, אבל הקשבתי. ואני רוצה לומר שבנקודה הזו ציפי לבני הגישה את הצעת החוק שעלתה עם אותה פשרה, והחוק שלי הוצמד, החוק, הצעת החוק הפרטית שלי, להצעת החוק הממשלתית. אמרתי את השיח הזה נקיים כשיח מקצועי ענייני כמו שעושים אותו בדרך כלל בוועדת החוקה ונדון בסוגיה. אבל לא סיימתי את המשפט האחרון, אבל ביום האחרון לכנסת, כשהחוק הזה עולה בהשפעת אולי חלק מהקולגות שכאן, החוק נמשך, כאילו היא משכה את הצעת החוק, ואז אני לא הייתי גאה בזה, ואני רוצה לומר שזה מחדל, ומי שמסתכלת כהיותה, מי שרואה את עצמה כפמיניסטית צריכה לראות את הראייה המקיפה, ובהחלט שמדברים, אני חושבת שלא מכובד להיכנס באמצע דבריי, אני חושבת שהדבר, אני חושבת שמה שצריך להסתכל זה על עצם העניין שמדברים על פמיניזם ומדברים על שוויון מגדרי ושמדברים על שוויון בין המינים, לא יעלה על הדעת ולו לרגע במיוחד כשזה בא מכל חברותיי שמדברות תמיד על כל שאר הזכויות המוקנות, הן תפגענה בפגיעה באבות ובילדים, ואם אתן שואלות אותי גם בנשים. תודה רבה. כיושבת ראש הוועדה לזכויות הילד אני נכנסתי לאובי הקורה בנושא הזה. מראש השוויון הוא לא שוויון מהותי, מראש חלק מאותם גברים מנצלים ועלולים לנצל כדי שאותן נשים תסכים לה רק בשביל להחזיק את העין באותו ילד, בילדים הקטנים האלו, על באמת על ויתורים כלכליים מרחיקי לכת. ועוד דבר אחד צריך לדעת, אם אנחנו מודדים היום נשים שהן עובדות, שהן קרייריסטיות, אפילו להמשיך, כי אולי הם הגורם המכניס יותר מבחינה כלכלית לתא המשפחתי, לוותר על חופשת הלידה שלהם והבעלים, היום יש בעלים שלוקחים חופשת לידה. בהצעת החוק שהוגשה על ידי שרת המשפטים, אם אישה עושה דבר כזה, הוא ההורה המוביל אוטומטית, תהיה לו הזכות הילדים. לכן אנחנו אומרים לאנשים, תוותרו על הקריירה, תוותרו על הקריירה, כי אתם עלולות להיחשב כאם מזניחה וכאם חסרת זכויות. אני שניהלתי מאבק, זכיתי מרחאות, אני וחברת הכנסת אליזה לוי, לפוסטים מטורפים. הפכו אותנו להרפדיות, הפכו אותנו ל... פמינציות, נכון? ואותו דבר גם נשים שופטות בנושא, נרדפנו, לי הבטיחו חלק מאלף זה אבא וזה שישלחו לילדים שלי לגנים פרחים, אם זה לא איום להגיד אנחנו יודעים איפה הגנים של הילדים שלך, אני לא יודעת מה זה איום, היה כוחניות מיותרת.